גיא לוי ניצל את השבוע האחרון של חלון העברות בכדי להחתים שני שחקני נבחרת מונטנגרו, אחד מהם דרשקו בוז'וביץ' גם פותח בהרכב. בצד השני רובן עטר מקבל בחזרה את מלך שערי הליגה אחמד סבא, ואולי הכי חשוב, את חן עזרה שנשאר בסופו של דבר במכבי נתניה. בן בנימין, יפה מאוד, לחן עזרה, נמצא בכל מקום על המגרש חן עזרה. אחמד סבא עושה את התנועה, הכדור נכנס אליו, אחמד סבא מעביר את הרוח, אפירס מוגרבי מדביק את הכדור למשקוף, עדיין מסוכן! ועכשיו הכדור יוצא החוצה, יופי של התקפה של מכבי נתניה, חן עזרה מכניס יופי של כדור לאחמד סבא, מעביר בנגיעה לפירס מוגרבי שבועט פצצה. פירס מוגרבי מסמן ממש על סף הרחבה, הכדור עולה לכיוונו של אחמד סבא, עכשיו פירס מוגרבי בועט! וואו, כמה שזה היה קרוב! עמרי בן ארוש, לחן עזרה, אביתר אילוז איתו, עזרה עובר אותו בקלות, עכשיו הוא משאיר לקובי דג'אני, קובי דג'אני בועט! לויטה עודף, ומי מרחיק שם ממש מקו השער? עודד גביש מציל את הכדור ממש לפני שאחמד סבא דוחק אותו פנימה, סבא גם עושה עבירה, ובאר שבע שוב ניצלת מספיגת שער. פינס, פעם ראשונה שהוא עולה לעזרת ההתקפה במשחק הזה. פינס עובר טוב, עכשיו גם מגיעה הקפאה, מה עושה עם זה נתניה? בניר נחום מנסה, מועד לויטה קולט, דובב גבאי מאבד את הכדור, אביתר אילוז עכשיו לדיה סבא, בוז'וביץ' מהעקיפה, דיה סבא הולך לבד, דיה סבא בועט! איזה טיל של דיה סבא, אמיר אדרי כבר נכנע אבל המשקוף לא, ואחרי שראינו משקוף בצד של נתניה, עכשיו הגיעה גם תורה של הפועל באר שבע, איזה ביתה של דיה סבא. מה תעשה מכבי נתניה מהקרן הזאת של חן עזרה? עומרי בן ארוש עולה, ניר נחום מסתובב ובועט את הכדור פנימה. 1-0 מכבי נתניה, כאן בווסרמיל. חן עזרה עם ההגבהה, עומרי בן ארוש עולה גבוה, וניר נחום בקלות בועט את הכדור לרשת. ניר נחום לא בנבדל, דוד זאדה עם נחום, אחמד סבא בא לעזור, אחמד סבא עובר טוב, סבא מגלגל את הכדור פנימה, וזה חברים מלך השערים של ליגת העל בכדורגל, שערו 15 העונה. ניר נחום מכניס לו את הכדור, אחמד סבא לא סופר אף אחד, ומול אוהד אביטה זה כבר משחק ילדים. סיראז' נסר, חפש את אקסברד, אקסברד מסתובב, אקסברד! 2-1 עמוק בתוספת הזמן, עידו אקסברד כובש את החמישי שלו העונה, אבל זה מאוחר מדי, זה מעט מדי, נתניה תנצח את המשחק הזה, 2-1 למכבי נתניה על הפועל באר שבע כאן בווסרמיל.